גם היום. גם לאורך כל ההיסטוריה, אבל גם היום. יש אנשים בעולם הגדול, אבל לצערנו גם בקרבנו. שכל ילד פלסטיני שנהרג הם יודעים, כל מה שעושים הם רואים, אבל מה שהערבים עושים לנו בכלל לא רואים. כלום. תמיד הישראלים הם הרעים, הם התוקפנים, הם האכזרים, מה כל? כל אשר עשה ישראל הפלסטין הוא רואה. מה שהם עושים בכלל לא רואים. מה שהם עושים אחד לשני בכלל לא מדבר על זה. הם ישחטו אחד את השני כמו שעשו בשבוע שעבר. קניבלים לא יודעים לעשות את זה. אף אחד לא גינה אותם. לא קראו להם חיות. טוב, נפלו על אנשים, נשים וטף. כל אחד רצח את השני. צורה זוועתית, אף אחד לא התקיף אותם. לא באנגליה. אמרו צריכים לשלוח להם על האוכל, צריכים להביא להם תרופות, צריכים להביא להם תכריכים. שיוצרים איזה מסעיות שמובילות חומר נפש, תראו, יקבו להם את המסעיות, למה הביא להם זה, למה... הם רואים רק את זה. והיה כל אשר עשה ישראל לאמורי. ומה אמורי עשה לנו? מי התחיל עם מי? זה הם לא רואים. דודו את הראייה חד סטרית, חד דדית של הרשעים למיניהם. עד היום, זה לא יפסיק. אבל זה לא יאומן. מדינה שלמה, נאורה, אובייקטיבית, אנגליה, אנשים, השיא, הטופ, הבילאמים, כל העולם האקדמי, החלטה חד משמעית, כל העולם האקדמי הבריטי החרים את ישראל. אין, גמרנו, אין קשרי מדע, אין כלום. ועכשיו עוד קבוצה של אנשים גדולים שם. למה הם? אכזרים, רוצחים, וקצר. עליהם, אבל על הערבים לא עושים שום בויקוט. הם רואים רק מה עשה ישראל על העבורים. לכן לא יעזור להם לכל היפי נפש שילקקו את הנעליים של הערבים. זה אותו דבר. זה תורה, תראו, במילה אחת בתורה מקופל הכל. מילה אחת. הוא רק מה עשה ישראל לעבורים. ואז הוא בא ומסית, ומשחק את המסכן, את האומלל. מה עשו? הוא תנו לנו לעבור. לא פתחו במלחמה. הם היום מותקפים. יש אנשים שעובדות לא מבלבלות אותם אף פעם. הם יודעים את הכל. יש להם תיאוריה, והתיאוריה לא תשתנה בעקבות העובדות.